הפתרון האמיתי בהתחדשות עירונית הוא פינוי בינוי. כי הוא משנה תשתיות, הוא משנה תוכניות, הוא משנה תכנונים. אני מאוד נרגשת להגיע למעמד המכובד והחשוב הזה, שמזקק לרגע אחד עבודה מאומצת של שנים רבות. עברנו מסע של 9 שנים, מהרגע בו שמעתי על הפרויקט ועד רגע זה שאנו מתחילים אותו בשעה טובה ומוצלחת. אנחנו עשינו את זה כי היה לנו חשוב שיהיה לכם באמת במה להתגאות, והגיע הזמן שתיהנו מהבתים החדשים האלה, במגדלים המדהימים שאנחנו מתכוונים להקים פה. ולנו מאוד מאוד חשוב לייצר פה אייקון לעיר יבנה, שאנחנו נוכל להתגאות כמו בכל הפרויקטים שלנו ושגם אתם תתגאו בזה.